שלום לכולם, בסרטון זה אני אלמד אתכם איך קונים משחק ומתקינים אותו בסוני פלייסטיישן 4. נכנסים לכאן, בוחרים את המשחק שאנחנו רוצים. אני רוצה את Planets vs Zombies. עושים הזמן עכשיו. קודם כל אתם יכולים להתחבר בקלות, אתם לוחצים פה החשבון שלי או ההרשמה, ואז אתם מתחברים דרך פייסבוק, זה פרוצדורה של כמה שניות. אז בחרתי את המשחק הזה, אני עושה הזמן עכשיו. אחרי זה אני עושה לתשלום. כמו שאתם רואים, הנה המשחק שבחרתי, במקום 250 שקל הוא עולה אצלנו רק 139. יש לנו כמה אפשרויות תשלום, זה חיוב טלפוני וכרטיס אשראי. אני בוחר בכרטיס אשראי, אני לוחץ כאן. כאן אני רושם את כל הפרטים של הכרטיס אשראי, עכשיו אני ארשום את שלי, כמובן אתם לא תראו אותם. אתם חייבים לרשום הכל כמו שזה רשום על הכרטיס, אחרת התשלום פשוט לא יעבור. אחרי זה לא יראו. תוקף. אתם חייבים לרשום גם את תעודת הזהות שלכם ואת השם שרשום על הכרטיס, בדיוק כמו שהוא רשום שם. אתם יכולים גם לבחור בתשלומים, עד 10 תשלומים. אני אשלם בתשלום אחד, וחובה לשים וי על זה שאתם מאשרים את התקנון. בצע עסקה. כמו שאתם רואים, התשלום עבר בהצלחה. אני קונה הרבה מאוד משחקים, כמו ששמתם לב. אחרי שראיתם שהתשלום עבר בהצלחה, אתם הולכים לכאן, ההזמנות שלי. כאן אתם רואים את זה ממתין לאישור. בקרוב מאוד אתם תראו שזה יאושר. ואחרי שזה יאושר, עכשיו אתם תראו מה לעשות, נחכה כמה שניות. טוב, בואו נבדוק אם ההזמנה אושרה. יופי, ראיתם? כמה שניות וזה כבר אושר. תראו, מה שאני עושה עכשיו זה בדיוק כמו שרשום במדריך. אני מעתיק את השם משתמש, הולך לאתר של סוני קודם כל, מכניס פה את הפרטים, הולך לכאן, ל-Media and Devices, עושה Deactivation All, ואחרי שעשיתי Deactivation All, אני פשוט הולך לסוני וממשיך לפי המדריך. את זה אני כבר אעבור עכשיו לטלפון, ואתם תראו את ההמשך מצולם דרך הטלפון שלי. את המשחק זה ממש קל, אנחנו עושים פשוט New User, אחרי זה עושים את זה, Create a User, Accept, Next. כאן אנחנו מתחברים לפרטים שקיבלנו באתר. אחרי שרשמתי את האימייל אני עובר לרשום את הסיסמה. מחכים, זה תמיד טוען. כאן אנחנו לוחצים אוקיי. הולכים ל-PSN. תעשה סקיפ. תלך ל-PSN. עכשיו, כמו שאתם רואים, נכנסתי ל-PSN. אני יורד בתפריט שנפתח לכם מצד שמאל, אני יורד לשלישי לפני האחרון. הנה, ללייברי. כמו שאתם רואים, זה כל המשחקים שקיבלתי. עכשיו תשים להורדה את הזומביס. אני שם את זה להורדה. תראו איזה יופי, רק בזה צידיקס, אתם קונים משחק אחד, מקבלים עוד 20. כמו שאתם רואים, הנה, זה שם לכם את המשחק בהורדה לבקגראונד. אני חוזר אחורה. תחזור אחורה. אני בוחר לעצמי עוד כמה משחקים. תראו מה זה, המשחק הזה עולה בארץ 400 שקל בחנות. עכשיו קיבלתי אותו בחינם. אבל יש לי אותו כבר, אז אני אוריד משחק אחר. דסטיני, שים את הדסטיני להורדה. כמו שאתם רואים, גם את דסטיני שמתי להורדה. בואו נבחר עוד משחקים. טוב, אחרי ששמנו 4-5 משחקים להורדה, אנחנו נחזור אחורה. רגע. עכשיו אנחנו הולכים לעשות Activate לסוני. תלך להגדרות settings, איפה שהראית לו ביוזר השני. עכשיו אנחנו הולכים ל-PSN. הולכים ל-Activate as your primary PS4. מחכים קצת. עושים Activate. זה מאוד חשוב, חובה לעשות את זה. יופי, זהו, עכשיו אנחנו עוברים למשתמש שלנו. תעשה אוקיי, תעבור למשתמש הראשי שלך. תצא מפה.
זהו, כמו שאתם רואים עברתי למשתמש הראשי שלי, תלך הנה, כמו שאתם רואים המשחקים כבר בהורדה, עכשיו הדבר היחיד שאנחנו צריכים לעשות זה לחכות שהמשחקים ירדו, וזהו, ואז המשחקים כבר אצלנו בפרופיל הראשי, הכל מקורי, מהחנות, אנחנו יכולים להתחיל לשחק. הדבר הכי חשוב, אסור לנו למחוק את היוזר שפתחנו לפני זה, שקנינו, אסור לנו לגעת בו ואסור לנו להתחבר אליו. זהו, תודה רבה והמשך יום נעים.